סולידה, האזור נקרא סולידה בסן דיאגו, מקום הכי גבוה, עם הנוף הכי יפה, נהרות ימים אגב, רואים למרחקים, מיד אני אראה לכם, ירדתי, תביטו, משם עליתי, יש להם את הסמל של ישו, דגל ארצות הברית, נעשה. עכשיו אני רואה את הים, ממרחקים, הנוף משגע, מקום נקי, פסטורלי, המון המון תיירים מכל העולם באים. זה המקום הכי גבוה בעולם כדי לראות את הנוף מסביב, נוף עגול, ממש עגול. כבר הסתובבתי מסביב כדי להראות לכם, אתם לא מבינים, הים מרחוק, תסתכלו, הביטו.